יפה. אוקיי. יופי. טוב. אנחנו מוקלטים. אנחנו מתחילים. היום זה יום שני, אם אני לא טועה, 25 באפריל, וזוהי הפגישה שלנו מספר 169 במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, מטעם מפעל דוב סדן באוניברסיטה העברית. אנחנו כבר שנתיים מקיימים פגישות פעמיים בשבוע בעניין של לשון בספרות יידיש. מכיוון שהייתה הפסקה בפגישות שלנו של שבוע בשל פסח, אז אנחנו עשינו הפסקה של שבוע, והיום אנחנו מחדשים את הפגישות, ומכיוון שהפגישות היום, הפגישה נופלת בשבוע שבה יש ביום חמישי יום הזיכרון לשואה, אני מציע שנעסוק בנושא הזה. מכיוון שאף על פי שאזכור יום הזיכרון לשואה זה פעם בשנה, הרי שהשואה שהייתה לפני כל כך הרבה שנים, 3 דורות ויותר, השפיעה ומשפיעה עלינו בכל התחומים, יום יום, גם אם אנחנו לא שמים לב. לכן אני חושב שראוי שלפחות פעם בשנה, אם כי אנחנו עשינו את זה יותר מפעם בשנה, אבל דווקא בשבוע של יום זיכרון השואה, נתייחס לעניין במבט אולי קצת ביקורתי, לגבי האופן שבו אנחנו נזכרים שנה אחרי שנה ביום השואה. בבוקר עם גליה שלחתי לכם כמה טקסטים. אחד זה מאמר שהעליתי הבוקר לאקדמיה עדו, איפה שאני מנסה להסביר החשיבות הגדולה לדעתי למונולוג שאהרון צייטלין הסופר כתב מיד אחרי המלחמה על יום השואה. דניאל נכנס. כן. בוקר טוב דניאל. בוקר טוב. צהריים טובים. קיבלת את האימייל ששלחנו לכם היום? לא שמתי לב, אבל אני לא יודע אם אני מקבל את האימיילים. אז תשים עכשיו לב ותסתכל מה קיבלת בבוקר. אוקיי. ואני ממשיך. באימייל שקיבלתם יש כמה אלמנטים. אחד זה מאמר קצר שהעליתי באקדמיה עדו הבוקר, על החשיבות של המונולוג שאהרון צייטלין כתב, מונולוג בשם מונולוג עם פליינם יידיש. מונולוג לא שלו, אלא כרוח הספרות הטובה עליו, זהו מונולוג של יהודי ורשאי שהיגר לארצות הברית לפני מלחמת העולם הראשונה. והיהודי האמריקאי הזה שבא מוורשה בראשית המאה,
הוא כבר יהודי אמריקאי, הוא עוד יודע יידיש, אבל המבנה הזהות שלו, ככה צייטלין מציג אותו, מבטא מה קרה עם התרבות היהודית של יהודים שהיגרו לארצות הברית במשך המחצית הראשונה של המאה ה-20. ואין מכשיר טוב יותר ממונולוג, מצורת המונולוג, הצורה הספרותית של מונולוג, שכותב סופר גדול כמו צייטלין, אין מכשיר טוב יותר כדי לתאר מה קורה עם המודעות והזהות היהודית של מהגרים ממזרח אירופה לארצות הברית. וזה גם תקף להגירה בראשית המאה, או מחצית הראשונה של המאה ה-20, לכל מיני מקומות במערב. דרך המודעות שצייטלין, מידת המודעות שצייטלין שם בפי אותו יהודי, לגבי מה זה השואה ומה הוא מסוגל לזכור ולהבין לגבי השואה. ומכיוון שהמונולוג הזה הפך לדבר קלאסי, שבמשך שנים היו קוראים ומצטטים ברדיו ודקלמטורים שונים, כן, בפני קהל, וכיוון שזה הרבה שנים שאני לא שומע שמישהו מתייחס למונולוג הזה, אני לימדתי אותו שנים באוניברסיטה בזמנו, ומכיוון שהמונולוג הזה הוא לדעתי פנינה ספרותית מכל בחינה שהיא הקשורה לתיאוריית המונולוג, לתיאוריה של חשיבות הצורה הספרותית הזאת, לא רק ביידיש, אלא בכלל בספרות העולם. חשבתי שאנחנו באיזשהו שלב, אחרי שנדבר, נגיד איזה מבוא קטן על מונולוגים פליינם יידיש, שזה השם של המונולוג, שאהרון צייטלין הכניס לתוך כל כתביו. כן? והיום בבוקר עם גליה מצאנו גם את הטקסט ביידיש, וגם העלינו את המאמר שלי, המבוא הזה, על המונולוג, וחצי שעה אחרי שהעלינו את זה לאקדמיה עדו, היו כבר 7 קוראים. ואני, כנראה שיש בקרבי איזשהו שריד של עיתונאי, כי אני מרגיש שאם תוקפים נושא בזמן הנכון, כשממילא הנושא עולה בציבוריות, אז מה שאתה כותב מושך יותר תשומת לב. אני מנבא שבאקדמיה עדו, מה שהעליתי היום, יהיו לזה יותר מ100 צופים בשבוע הקרוב, אולי יותר. מכיוון שהדבר קשור לנושא של סדר היום, שזה יום השואה. אבל מכיוון שיש לי מה להגיד על האופן, איך שאנחנו במדינת ישראל מתייחסים ומנסים לזכור את השואה ביום הזיכרון, יש לי היסטוריה ארוכה של ביקורת חריפה, גם לגבי אופן ההוראה של תקופת השואה
בתיכון ובאוניברסיטה, וגם לגבי מה שיד ושם עושה ביום הזיכרון לשואה. חשבתי שלמה לצטט את עצמי, נביא את אהרון צייטלין והמונולוג שלו, שבו כלול אפילו יותר מעוצמת הביקורת שלו, לגבי האופן, איך שאנחנו 3 דורות אחרי השואה, מתייחסים לשואה. אמנם מונולוג עם פלי נמילי זה מונולוג שהוא כתב מיד אחרי תום מלחמת העולם השנייה. אבל לדעתי, כמו כל יצירה ספרותית גדולה, יש בטקסט הזה, שאפילו פורסם, או ודאי נכתב ב-46, 1946, יש בו אקטואליות כואבת עד היום. אתם עכשיו 3, נכון שלמה? אנה עוד לא הגיע? כן. מה, הגיע או עוד לא הגיע? לא, יש 3. 3. דניאל ואנוכי. כן, בסדר. אני גם בבוקר ביקשתי מגליה לשלוח גם ליאיר, אף על פי שאני יודע שהוא ביקש לעשות פסק זמן. שלחתי גם ליאיר ושלחתי גם לאנה ולכולם. האם יש הערה שאתם רוצים להעיר על כל מה שאמרתי עד עכשיו? שלמה אמר לי, כשהתחלנו לקשקש לפני 6, שלא רק שהוא קרא את האימייל, לא רק קיבל, אלא גם קרא מה ששלח. חלק ממנו. חלק ממנו. אז אני שואל קודם את שלמה, מה שאמרנו עד עכשיו. אני רוצה לומר לך, כשקראתי את מה שאתה כתבת על צייטלין, אז אינני יודע בכלל איך הוא חי אחר כך, אחרי מה שקרה לו. כי באמת השואה פשוט גמרה אותו. זה נכון. וכשאתה אומר מה שאתה אומר, אני הופך את דבריך לשאלה, איך אהרון צייטלין, שאני במה ששלחתי לכם כיניתי אותו, אבל לא רק אני, כאחד מאבלי ציון. הייתה תופעה מיד אחרי השואה, שיהודים שאיבדו את כל עולמם ואת כל משפחתם, הכריזו על עצמם כאבלי ציון. מה זה אומר? לגבי צייטלין בניו יורק, הוא הפסיק לישון, זה עובדות, כן? הוא הפסיק לישון על מיטה עם מזרון, אלא ישן כל לילה על מיטה בלי מזרון. הוא הפסיק להתגלח. שלום. מה? שלום וברכה. אלעזר נכנס. שלום אלעזר, קיבלת את האימייל ששלחנו הבוקר? כן, בגלל זה הצטרפתי. אוקיי, אז אהרון צייטלין התהלך כאדם אבל, כי הוא איבד גם את בנו בן 7, את אשתו טוליה, את אביו, את אמו, את אחיו, את אשתו של אחיו. כמו ששלמה אומר, הוא לא מבין איך אדם שקרה לו דבר כזה, ושלמה השווה אותו לאיוב, יכול היה להמשיך ולתפקד יום יום, ועוד במשך יותר מ-30 שנה, לכתוב ספרות גדולה, שאומנם הוא כתב גם לפני המלחמה, אבל אחרי המלחמה, מה שהוא כתב הפך אותו לאחד מגדולי סופרי יידיש ועברית הדו-לשוניים. ולשאלה של שלמה,
איך הוא הצליח לשרוד נפשית, התשובה נמצאת בכתביו במשך כ-33 שנים בניו יורק אחרי השואה, והתשובה נמצאת בעוד דבר. בניו יורק הוא הכיר את רחל, מי שהפכה לאשתו השנייה, רחל צייטלין, שהיא הייתה ילידת פולטבה, שבזמן מלחמת העולם השנייה היא נלקחה לעבודת כפייה ברוסיה, ועמדה בתוך המים עד אולי לברכיים, ועסקה בייצור חבלים, שהיה צריך, כמו שעושים צמא, הייתה צריכה בתוך המים לקחת חוטים ולקלוע אותם לחבלים. עכשיו, רחל צייטלין, שאותה אני הכרתי אישית, הייתה גם היא אלמנה בניו יורק, והיא בנתה לאהרון צייטלין בית חם, ודאגה לכל מחסוריו, וזה אפשר לו, זה בתשובה לשלמה, זה אפשר לו לשבת ולכתוב ולהקדיש את כל זמנו לפעילות ספרותית. לרחל צייטלין היו, ואולי עוד יש, היא כבר נפטרה, אבל היו לה, או אולי יש לה עוד שני בנים. אחד היה איש נדל"ן בניו יורק עשיר ביותר, שהיה גם נדבן לישיבות בארץ. היא סיפרה לי שהבן הזה היה נוסע באווירון לארץ ישראל, למדינת ישראל, בלי מזוודה, רק עם מברשת שיניים בכיס. ופה בארץ הוא נידב ועזר מאוד לישיבות ומוסדות לימוד תורה. הבן השני בניו יורק, אני לא זוכר כרגע בדיוק במה הוא עסק, אבל כל מחסורה של רחל צייטלין ושל הלל צייטלין היה מכוסה על ידי הבנים האלה. ולכן אהרון צייטלין היה פטור מדאגות פרנסה. והכתיבה שלו, שהייתה רבה, גם בניו יורק, גם אחרי השואה, שזו הייתה כתיבה ספרותית בעיקר ביידיש, אבל גם בעברית, בעברית הוא גם פרסם יצירות שנלמדות עד היום באוניברסיטאות, וספרות יידיש וטיפוח ספרות יידיש, זה מה שהחזיק אותו כל חייו עד שנפטר ב-1973. אנה נכנסה. שלום אנה. שלום. שלום, אנה. ערב טוב. שלום. אני לא אחזור על מה שאמרנו עד עכשיו, אבל עוד לא התחלנו ממש, אז עוד מעט תראי במה אנחנו עוסקים. קודם שאלתי, אמרנו איזה מבוא קטנצ'יק בעל פה, ושאלתי מה יש לכם להגיד. אז שלמה אמר מה שאמר, שאל מה ששאל, ואני עניתי מה שעניתי. בלה, יש לך מה להעיר על מה שאמרנו עד עכשיו? יש לי, אבל אני לא יודעת אם זה רלוונטי.
בואי נגיד ככה, כל תגובה שלכם לפגישה האינטראקטיבית שלנו זה רלוונטי. כן, אני יודעת, אני כבר שנתיים בפגישות, אני יודעת. אני אגיד בכל לא, אבל רגע, אני אנמק למה. כי אם את תגידי משהו ותגידי שזה לא רלוונטי, אני אלמד ממה שאת אומרת לגבי מה שאני אמרתי עבר או לא עבר. אם זה עבר, אז אני אמשיך לשוחח איתך על מה שאמרתי. אם זה לא עבר, אז זו הזדמנות לחזור על אותן נקודות שאני חושב שלא נקלטו. אז בואי, בבקשה, תגידי מה שלא רלוונטי בעיניי. לא, זה כן רלוונטי, אבל תכף אני אגיד למה זה לא רלוונטי. אהרון צייטלין, גדולתו בכישרונו ובכתיבתו, אבל מה שהוא עברו אמא שלי ואבא שלי ואבא של אנה ומן הסתם עוד, כאילו, אתה יודע, אני נזכרת משהו שאני לא ידעתי, כן, אנחנו חושבים שההורים שלנו תמיד היו ההורים שלנו, אבל לפני איזה כמה חודשים תרגמתי את המכתב הראשון שאבא שלי כתב לאמא שלי, הם עלו לארץ ביחד על האונייה, הם נפגשו על האונייה. הוא כתב ביידיש? כן. הם נפגשו על האונייה במרסיי ושטו 7 ימים לארץ, ובמהלך 7 ימים האלה התאהבו והחליטו כבר שהם נשארים ביחד, וקראתי את המכתב הראשון, ולא את כל מה שהוא כתב שם אהבתי, אבל היה משהו שהוא כתב לה, כמו שאנחנו הכרנו, כמה שאנחנו דיברנו ב7 הימים האחרונים על האונייה, זוג יכול לחיות ביחד שנים, ולא להכיר כל כך לעומק אחד את השני, ועל מה הם דיברו. הם סיפרו אחד לשני על חוויות מה שהם איבדו, יותר נכון. הם סיפרו מה הם איבדו, וזה היה חלק גם מהרצון שלהם לחיות ביחד ולהקים משפחה. רגע, שאלת ביניים. כן. אבא שלך ואמא שלך היו בשואה? אמא שלי הייתה מסלול מלא, מה שנקרא, אושוויץ ברגן-בלזן. אבא שלי ברח לרוסיה ובילה את שנות המלחמה ברוסיה, חלק מהזמן הזה בבית סוהר, הוא נתפס על הברחות, הוא היה מבריח, וישב בבית סוהר באמת עם פושעים קשים ומסוכנים, ועבד בהתחת ברזל, הרי סטלין ביקש מכל האנשים לאסוף את המתכת שיש להם בבית ולהביא לתעשיית הנשק. ואבא שלי עבד בבית הכלא, הוא עבד... אבל לא זה העיקר, העניין הוא שבאמת, אתה יודע מה, אני מתרשמת מכישרון הכתיבה של צייטלין, הסיפור שלו, תראה, לאבד ילד זה דבר נורא, ההורים שלי, עם כל הקושי בחיים, הם לא איבדו ילד, וזה באמת, אני חושבת שבזה היה להם מזל גדול. אבל מעבר לכישרון שלו, מה שהוא עברו מיליונים. כן. וזה את אומרת כדי להגיד מה? כדי להגיד את רוצה להגיד שאין במה שהוא מספר חידוש גדול? לצערי, כן, זה מה שאני אומרת, כן. אוקיי, אז אני מיד עונה לך על זה. כן. נכון שמיליונים עברו דברים דומים, ואולי חמורים יותר אפילו, אבל בין המיליונים האלה לא היו, לדעתי, עוד אהרון צייטלינים, שכישרונם הספרותי אפשר להם לכתוב דברים שיחזיקו מעמד, לדעתי, במשך דורות בעתיד. זהו ההבדל. זאת אומרת, אותם מיליונים שקראו להם מה שקרא להם לצייטלין,
מעבר למה שהם סיפרו או לא סיפרו במשפחה, ההד של מה שקרה לא עובר הלאה. כאשר צייטלין כותב לאו דווקא על מה שהוא עבר אישית, זה אנחנו יודעים משטיקלך וברקלך מהביוגרפיה שלו, אבל כשצייטלין כותב על אימפקט השואה, כן? אימפקט, איך אומרים אימפקט בעברית? כן? אפקט, השפעה. זה יותר מזה, על שוק השואה. בעם היהודי, הן מבחינה היסטורית, הן מבחינה תרבותית, הן מבחינה אישית, והוא מוזג את זה בתוך יצירה, זה הרבה, אבל כאן היום אנחנו נדבר ונקרא מונולוגים פליינם יידיש. את זה יזכרו לדורות, במידה ויהיה מי שילמד ספרות יידיש, ובמידה ויהיו אנשים כמוכם שלומדים את השפה ואת התרבות. כן? ולכן החלטתי היום לעשות בזה משהו, כי אני חושב אני קורא לה יצירת מופת, כי אני לא סלב שאם אני אומר משהו אז כולם יחזרו על זה, אבל דעתי הפרטית כמורה לספרות באוניברסיטה העברית היא שמונולוגים פליינם יידיש זוהי יצירת מופת מכל מיני בחינות. ומה ששלחנו לכם הבוקר, ועוד מעט אנחנו נקרא את זה, כי אני ניסיתי בקצרה ובאופן לקוני להגיד משהו על המונולוג הזה, אבל יש הרבה יותר מה להגיד ומה לקרוא ולהבין כשנקרא את הטקסט עצמו. אז זהו ההבדל בלה, שאף על פי שמיליונים עברו אותו דבר מרכאות, כל אחד במקומו וכולי, מה שצייטלין כתב זה מה שישאר לדעתי. כן? ואפילו לא מה ש... אני מסכימה איתך, יחיל, אני מסכימה איתך, זה לא שאני חלילה מבטלת את תרומתו של צייטלין. לא, בסדר, אני יודע שאת מסכימה, אני רק רוצה להגיד אנטידוט, לעורר את כולנו. כל פעם שאני קורא מונולוגים פליינם יידיש, ואני גם לימדתי אותו וקורא את זה, מתעורר בי הרצון ללמוד את זה בעל פה, כדי לדקלם. ועשיתי כמה ניסיונות, ולא הצלחתי. כמו שאתם יודעים, unter deine weiße Sterne של זוצקבר כן הצלח. אבל מונולוגים פליינם יידיש, זה כל כך מתוחכם, כל כך מדויק, כל כך מגוון, שאני לא הצלחתי. אבל מי שכן הצליח, זה הרש גרוסברד. שמעתם את השם? אני שמעתי. אני לא. דניאל, שמעת את השם הרש גרוסברג? לא. שלמה? לא. הרש גרוסברג, נדמה לי שהוא חי עד מעבר ל-102. הוא היה אומן הדקלום של ספרות יידיש בעל פה. ובמה שכתבתי לכם, אני מקווה שהלינק פועל, נתתי לכם את הלינק איך שהרש גרוסברד מדקלם מונולוגים פליינם יידיש, בעצם משחק אותו עם הכל כשחקן.
אין מי ודקלמו את זה כל מיני אנשים, אין מי שעשה את זה כל כך טוב כמו. אבל אני עדיין בסיבוב. שלמה הגיב על מה שאמרנו, בלה הגיבה, טוב, דניאל לא יודע באיזה שלב הגיע. ממה שאמרנו עד עכשיו, יש לך מה להעיר, לשאול, להגיד? דניאל? אתם שומעים אותי? שומעים, כן. כן, דניאל, אתה שומע? כן, כן. יש לך מה להעיר, או שאני הולך הלאה? לא, אין לי מה להעיר, כן, לא מספיק. אוקיי. אנה, את שומעת? כן. אנחנו עומדים היום, עוד לא התחלנו, כן. לקרוא מונולוג של אהרון צייטלין הסופר, מונולוג ביידיש, איפה שהוא אהרון צייטלין שחי בוורשה מ-1907 עד 1938, כ-31 שנים, ובוורשה הוא כתב והיה פעיל בתחומה של ספרות יידיש. אהרון צייטלין זה נסע לניו יורק לפני מלחמת העולם השנייה ב-1938. בסוף 1938 נסע לתקופה קצרה, כי עמדו בניו יורק, מורי שוורץ, המנהל של התיאטרון היהודי בניו יורק, עמד להציג מחזה של אהרון צייטלין. אז בסוף 1938 נסע אהרון צייטלין מוורשה לניו יורק. וכשהוא היה שם פרצה מלחמת העולם השנייה, והוא נתקע, לא יכול היה לחזור לוורשה, וככה חייו ניצלו, והוא כבר נשאר לחיות בניו יורק, בארצות הברית, כל חייו עד למותו. אשתו וילדו בן 7, ואביו הלל צייטלין, ואמו אסתר צייטלין, ואחיו אלחנן, ואשתו של אלחנן, והבן שלהם, כולם נספו בשואה. ואז ב-1946, כמעט מיד אחרי תום מלחמת העולם השנייה, היה מבול של דברים שכתבו ביידיש, סופרי יידיש שניצלו או שחיו מחוץ לפולין, שהגיבו על השואה וכתבו על מה שקרה. לדעתי, המונולוג הזה של אהרון צייטלין, מונולוג in plain and יידיש, היא יצירה שתיזכר עוד 100 שנה לפחות, בזמן שיצירות אחרות אולי כבר ישכחו אותה. אנחנו כבר רוצים לקרוא את היצירה, יחיאל. זו הכוונה שלי, לגרום לכם חרדה. נו, אז מה כתוב שם? מה זה חיה, סליחה, זה חיה דונה, כן? זה חיה לא, דונה זה משהו אחר. זה נכון שזה שיר של אהרון צייטלין, אבל זה שיר שנכתב בין שתי מלחמות העולם, ועד כדי כך לא ידעו שזה של צייטלין, שבדיסק שהופיע, כתוב שדונה כתב יצחק כצנלסון. זאת אומרת, זה לא נכון. זה שיר של צייטלין. כן.
שזה גם על השואה. כן. אבל פה אנחנו מדברים על המונולוג שהצלחתי לגרום לבלה חוסר סבלנות. נו, בוא נראה על מה אתה מדבר. אני מתנצל בפני בלה, אני רוצה שקודם נקרא את 2 עמודים או כמה שכתבתי הבוקר והעליתי את זה באקדמיה עדו ושלחתי לכם, וזה בעברית. נקרא, אם יהיו שאלות על מה שאני כותב, ואז נקרא את המונולוג עצמו. אז בלה, אולי תתחילי. אפשר, כל אחד יש לו במחשב, אבל אם אתם רוצים, אם שלמה רוצה, אפשר להעלות כמה זה, 2.5 עמודים, 2 עמודים. אני שמרתי את זה, אבל אני לא מוצאת את זה עכשיו. שלמה, יש לך? רגע, אני מיד מעלה את זה. כן. אבל יש לי PDF, איזה מהם זה? בלה? מה אתה אומר, דניאל? כן. לא, אני שואל, יש 2 PDF שקיבלנו. כן, אני מדבר על בעברית, מה שאני כתבתי בעברית. רק רגע, איך מעלים את זה? שנייה אחת, אני רק צריך להיזכר. אתם לא רואים את זה עכשיו. אני רואה את מה שאני פתחתי מהמייל. לא, שנייה אחת. טוב, כל אחד יכול לפתוח אצלו במייל שלו, ואם שלמה לא יצליח לעלות, כל אחד יכול לקרוא את זה מהמייל. רק רגע אחד. אבל תנסה. אני כבר מנסה. נדמה לי שזה זה. זה הכפתור. לא. אולי בלה את יכולה לייעץ? זה. רק רגע. הנה. האם אתם רואים את המאמר? לא, אנחנו רואים את השיר, את מונולוג. לא את המונולוג, לא את הטקסט. אתם לא רואים אותו? המאמר בעברית. לא, את המונולוג אנחנו רואים, שלמה. נו, זה מה ש... פרופסור, מה אתה רוצה שאלה? מה שהעליתי זה את המונולוגים. לא, אני ביקשתי להעלות את 2 עמודים שאני כתבתי בעברית. סלח לי, אני מיד מוריד אותם ואני הולך עכשיו, בלה, זה מעניין אותי, הרי את בילית שנים לא מעטות בחוג ליידיש באוניברסיטה העברית. אף פעם לא דיברו על המונולוג הזה? לא. חבל. שלמה, אתה רוצה שאני אעלה את זה מאצלי? רק רגע, שנייה, תני לי רק עוד דקה אחת, אם לא אצליח, אז אני עדיף שתנסה אתה. עדיף שתצליח, כדי שבפעם הבאה תצליח עוד יותר. רק רגע. אני מעדיף שנתחיל לקרוא מה שאני כתבתי, כי זה באמת מבוא מסודר לרקע של צייטלין ושל כתיבת המונולוג. האם עכשיו אתם רואים את המאמר של... כן. בלה תתחיל. האבדה נמצאה, זה נמצא על המסך. אוקיי. בלה מתחילה. אבל תקראי לאט, לא למהר. לרגל יום הזיכרון לשואה, החל השנה ביום חמישי 28 באפריל 2022, רצוי להיזכר באחת היצירות הקלאסיות של אהרון צייטלין, מונולוג שכתב מיד בתום מלחמת העולם השנייה, ובו תמצית מהותו של הכאב, הניכור וראיית הנולד בכל מה שקשור לאופן בו תיזכר השואה בדורות הבאים. עד פה. אני על זה רוצה להגיד קומנטר. אני רומז כאן שמה שצייטלין כתב ב-1946
תקף עד היום ועוד יותר. הוא למעשה מנבא את הקטסטרופה במרכאות שיש לנו לדעתי בימינו, כאשר מתייחסים פעם בשנה לשואה, וזוהי התייחסות ריקה לדעתי. תמשיכי את המשפט הבא. בימינו מרבים לדבר על הנצחת זיכרון השואה, במרכאות. מה זה אומר? אלוהים יודע. זהו מטבע לשון אשר לצערנו הוא ריק מתוכן. בעיר אחת בישראל בונים קיר מלגו, קיר המורכב מ1.5 מיליון קוביות לגו, וזה נקרא הנצחת זיכרון השואה. רק רגע. זה שמעתי לפני יומיים, אני לא זוכר עכשיו את שם העיר במדינת ישראל כיום. בניית הקיר הזה מאבני לגו, 100,000, הם קוראים לזה הנצחת זיכרון השואה. מה הם מנציחים פה? הם מנציחים למעשה את ההרגשה שלהם בתחום האומנות, איך לייצג את הרגש שלהם לגבי דבר שהם לא יודעים עליו חצי דבר. אם זה נקרא הנצחת זיכרון השואה... אני חושבת שזה מיועד, את הקיר הזה בונים ילדים, כן. אני חושבת שזה מיועד להנגיש, יש המילה הזאת להנגיש, היא מילה מאוד עכשווית. נכון, כן. להנגיש את זיכרון השואה באופן חווייתי לילדים, בלי להיכנס לעומק למשמעויות הזוועתיות של השואה. זה בדיוק מה שאני טוען, כן. בלי להיכנס לעומק. אבל זה לילדים, יחיאל, זה לילדים, צריך לקחת את זה בחשבון. גליה, סליחה, בלה, כל התייחסות שלא לעומק, גם כשזה קשור לילדים, לדעתי, לא מביא לשום דבר. אבל תמשיך לקרוא, אני ממשיך להצליף מבחינתי במה שקורה אצלי. אני צר לי להגיד לך, אנחנו לא נגיע לצייטלין. רגע, אני כבר תכננתי וידעתי שאם לא נגיע, הרי נגיע ביום חמישי, ביום חמישי אני לא אהיה, אני אהיה בטקס. טוב, אני מצטער, אבל אני תכננתי את זה בצורה מדורגת. כן, אוקיי, בסדר. אני לא רוצה לקפוץ על השלבים כפי שתכננתי. את תמיד תוכלי לקרוא את הטקסט, כן. אבל אנחנו כן נגיע היום להתחיל לקרוא את הטקסט. אוקיי. כן. במוסדות רשמיים עורכים טקסים עם נאומים של דיגנטרים, אני לא יודעת מה זה, זה נקרא... לא, דיגנטרים. דיגנטרים. דיגנטרים זה אנשים בעלי מעמד חברתי מכובד, בגלל הפוזיציה שמקבלים, אבל לא בגלל מה שהם יודעים, כן. זה נראה לי כמו דגנרטי. זה דיגנטרים, כן. אוקיי. וזה נקרא הנצחת זיכרון השואה. אנה יודעת מה זה דיגנטרים, נכון? דיגניטי, נכון. אני מבינה, כן, דיגניטי. וזה נקרא... דרך אגב, טוב, אני אשתוק. All the government have the דיגניטאז'. בדיוק, הלאה. וזה נקרא הנצחת זיכרון השואה. חוזרים על המנטרה לזכור ולא לשכוח. סוגריים, לזכור מה, לא לשכוח מה, וכיוצא באלה. אהרון צייטלין נולד 1898, חי עד 1973, נסע מוורשה בסוף 1938 לארצות הברית, לרגל העלאת מחזה שלו ביידיש בניו יורק, נתקע שם בימי מלחמת העולם השנייה, ובו בזמן נרצחו אביו הלל צייטלין ואימו, אשתו ובנו בן 7 ובני משפחה נוספים בידי הנאצים. בארצות הברית, מיד לאחר מלחמת העולם השנייה, היה צייטלין אחד מאבלי ציון, ששכל גם את כל משפחתו וגם את יהדות ורשה, שהוא חי בקרבה מאז 1907, ובמונולוג שכתב הביע מערכת סבוכה של רגשות של אדם שעולמו הרוחני נחרב, כור מחצבתו נגדע ותמונת העתיד שלו כסופר וכיהודי הועמדו בסימן שאלה.
העם היהודי מיד לאחר השואה ובימינו עומד יחד עם המונולוג של אהרון צייטלין ובוהה בבאות. טראומת השואה מעיקה זה 77 שנים, יותר מ3 דורות, על תמונת העתיד ועל מבנה הזהות היהודית של כולנו, וטרם למדנו לשלב פרק טרגי זה בתולדות העם היהודי בדרכו אל העתיד. במונולוג in plain and Yiddish מנבא בעצם צייטלין עד כמה קשה תהיה ההתאוששות, אם וכאשר תהיה. בניו יורק המשיך צייטלין לכתוב ביידיש ובעברית במשך יותר מ30 שנה, לאור צל השואה, והפך בספרותנו לאחד מגדולי המנציחים של התרבות שנחרבה, על מנת שתהיה נצורה בצרור החיים של כולנו. מיד אחרי המלחמה בחר אהרון צייטלין להגיב על השבר הזה שאנו מכנים שואה, דווקא בבחירת המונולוג כצורה ספרותית, כדי להביע את עומק המשבר בעם היהודי. רבות ניתן להגיד על צורת המונולוג בספרות, כצורה ספרותית המובילה את המחשבות ואת הרגשות בצורה הקומוניקטיבית השקופה ביותר מהסופר אל הקורא. ככל שהסופר גדול יותר, יש למונולוג, ללא ספק, תוקף קומוניקטיבי גדול יותר. מבחינת התיאוריה של הספרות, כתבה על יתרונות המונולוג בין היתר, אינה בי סשנס, ודבריה נראים לי מועילים מאוד גם להבנת המונולוג של צייטלין. כצורה ספרותית יש במונולוג בכלל מספר יסודות שעליהם יש להתעכב כדי להנות ולהבין את מהותו כמסר ספרותי של יוצר כאהרון צייטלין. בעל המונולוג, סוגריים, לא הסופר, יכול תמיד להיות דמות שונה מהסופר. בעל המונולוג הזה מדבר בקול ומולו יש קהל שומע. במקרה שלנו, בעל המונולוג הוא יהודי מוורשה, שהיגר לארצות הברית לפני מלחמת העולם הראשונה, והקהל שלו הוא הסופר אהרון צייטלין, שזה עתה הגיע לארצות הברית מוורשה, ושניהם נפגשים באקראי בארצות הברית מיד בתום מלחמת העולם השנייה. שני יהודים מוורשה, אבל הם שייכים לשני דורות שונים בזמן, ומה פירוש השואה בשביל כל אחד מהם בנפרד? אחד היסודות הבונים את עומק המשמעות של המונולוג הוא הלשון שבה משתמש בעל המונולוג. על פי מבנה זהותו כיהודי מוורשה שנמצא בארצות הברית זה יותר מ30 שנה. לשונו של בעל המונולוג היא אומנם יידיש, אבל עשרות השנים שהוא חי בארצות הברית הכניסו שינוי רדיקלי בשפתו היידית, ודבריו של בעל המונולוג נשמעים כפרודוקט של הקולטורציה בסביבת... הקולטורציה זאת אומרת, איך להגיד, ערבוב של תרבות קודמת עם התרבות שבה האדם חי עכשיו, כן. בסביבה דוברת אמריקאית. גדולתו של אהרון צייטלין כסופר באה לידי ביטוי במונולוג שלפנינו באמצעות חיקוי של שפת היהודים מוורשה, שחי כבר שנים רבות באמריקה. אף על פי שצייטלין הגיע לארצות הברית זמן קצר קודם לכן, הרי שהשפה האנגלית הייתה חלק מתרבותו הכללי הרבה קודם בוורשה, בזמן שתרגם את שייקספיר מאנגלית ליידיש. אהרון צייטלין היה פוליגלוט, שידע יותר מ7 שפות, ורגישותו לדקויות בלשונות שידע היא מן המפורסמות. במונולוג שלפנינו, הכתוב ביידיש, אין זאת יידיש מזרח אירופאית שאיתה בא צייטלין לארצות הברית. משום שבעל המונולוג הדובר ביצירה הזאת הוא יהודי שהיגר לפני מלחמת העולם הראשונה, ושפתו היידית עברה תהליכים של הקולטורציה, אדולטרציה, זאת אומרת, נקרא לזה זיוף, כן. כשפתם של היהודים שגרו באמריקה במחצית הראשונה של המאה ה-20. בעל המונולוג מדבר ביידיש היברידית, הזרועה מטבעות לשון אמריקנים,
האמריקניים בתרכובת הנשמעת כתרכובת טבעית למי שחי בארצות הברית. יתר על כן, אהרון צייטלין מגדיל לעשות לתפארת הצגת הדמות של בעל המונולוג, וחורז את דבריו בחרוזים בין מילים ביידיש ומילים באנגלית. אני קצת כואב לי בגרון, אולי שלמה, אולי תחליף אותי או מישהו? כן, שלמה תמשיך. ברצון. במונולוג כצורה ספרותית יש גם לא פעם דינמיקה הבאה לידי ביטוי בתגובה של הקהל המקשיב לבעל המונולוג. במקרה שלנו מופיעות במונולוג תגובות של הסופר אהרון צייטלין לדברים שאומר בעל המונולוג, אבל משום שבמונולוג שומעים רק את דברי בעל המונולוג, הרי שתגובותיו של הסופר אהרון צייטלין משתקפות בדברי בעל המונולוג גם כן. לעניין השאלה בדבר מקור הדמות של בעל המונולוג, הודיע לי דוקטור עופר דינס בזמנו, כאשר כתלמיד שלי כתב עבודה בעניין, שמצא מאמר של אהרון צייטלין שבו הוא מספר כיצד בבואו לארצות הברית הוא פגש יהודי אמריקאי שמוצאו מוורשה ונקשרה ביניהם שיחה על השואה. מכאן אני מבין שבעל המונולוג אצל צייטלין אינו המצאה יש מאין, אלא תוצאה של מפגש בין אריה צייטלין באמריקה עם יהודים אמריקאים שנתנו לו את ההשראה לכתוב מונולוג in פליינם יידיש. כבר בשם של המונולוג אנו פוגשים רמז להחלטתו של צייטלין, הסופר, לעצב דמות של יהודי ורשאי שחי חלק ניכר של חייו בארצות הברית, ובדברים ביידיש שהוא אומר לסופר ניכרת דגרדציה, הורדה בדרגה, כן? כן. כן. זה גם קצת ניוון, אני חושב. נכון. של תהליכי האקולטורציה הפוגעים במבנה זהותו של המהגר היהודי הזה. בשם המונולוג כותב צייטלין מילה הלקוחה מאוצר הלשון האמריקאית, המילה plain, שפירושה פשוט, גס, לא מתוחכם. הכנסת מילה הזאת בכותרת של המונולוג, מילה באנגלית שלא קיימת ביידיש, אומרת דרשני. כל המונולוג בנוי על תערובת בין יידיש לאמריקאית בדבריו של בעל המונולוג, אך למי שיודע אנגלית, הטקסט של בעל המונולוג נשמע כיחידה קוהרנטית אחת, כי תרבות יידיש באמריקה נמהלת מזמן בהוויה הרוחנית האמריקאית, ואנחנו כבני המאה ה-21 כמעט ולא מרגישים כבר איזה מרחק ואיזה מהלך עברה תרבות יידיש במגעים שלה עם המערב. המונולוג שלפנינו הפך מזמן לפנינה ספרותית עצובה אמנם, המעלה לפנינו את זכר השואה כזיכרון כואב מאוד, משום שצייטלין כואב לא רק את עצם התרחשות השואה, אלא גם ואולי בעיקר את הטרנספורמציה, הפיחות שהתחולל בזהות היהודית במערב על רקע מאורעות השואה. שנים רבות הושמע המונולוג הזה באמצעות ביצוע תיאטרלי על ידי דקלומים בפני קהל. אחד הביצועים האומנותיים הוא הקראתו של הרש גרוסברט ביידיש, ואנו נותנים כאן את הקישור לביצוע הזה. אתה רוצה שאלחץ? לא, בלה רוצה לקרוא.
ללחוץ כל אחד יכול לבד ולשמוע. עכשיו אנחנו גמרנו, נכון? כן. אוקיי. אז עכשיו תעלה בבקשה שלמה את הטקסט של המונולוג. כל מה שקראתם זה היה מעין מבוא למקם את הטקסט. עכשיו בואו נראה אותו. כן. בניגוד למה שבלה חששה, אנחנו כן נספיק להתחיל לקרוא את הטקסט. אבל אחרי שיש לנו, אני מקווה איזשהו מבוא למה הוא קיים ואיך הוא קיים. שלמה, קודם העלית את הטקסט, את המונולוג, תעשה אותו דבר. כן, זה כבר על המסך, האם אתם רואים אותו? כן, כן, כן. יפה. עכשיו אני רוצה, בגלל שזה שבוע של יום זיכרון השואה, אני רוצה שנקרא קצת שוטף, ולא ניתקע בקריאה בעייתית, כדי שנוכל מיד להסביר מה קורה. אז שלמה, רק תגיד לי שלמה, אני לא זוכר, מכיוון שזוהי מעין מונולוג שבנוי כמו פואמה, תקרא כמה שורות. אבל לאט ובקול. מונולוג עם פליינם יידיש. זאת אומרת, הכותרת אומרת, זהו מונולוג ביידיש פשוטה, גסה ולא מתוחכמת. למה? מכיוון שבעל המונולוג זה לא הסופר. הסופר עומד מאחורי כל העניין. מי שמדבר כאן זה יהודי ורשאי שהיגר לארצות הברית לפני מלחמת העולם הראשונה, וכיום הוא יהודי אמריקאי לכל דבר, שזוכר איכשהו את היידיש של נעוריו, ועכשיו הוא מתחיל לדבר. תתחיל שלמה. שור ביניך לנצמן, מיסטר זייטלן. אוקיי, רק בשורה הראשונה הזאת אנחנו כבר חשים איזה סוג של דיבור. הוא מתחיל במילה אנגלית. שור. כן, שור. דרך אגב, בוודאי אני לנצמן. לא, אתה רץ מדי. אני עכשיו מדבר על המילה שור, אני עוד לא הולך הלאה. מי ששומע רדיו במדינת ישראל בימים אלה, שומע איזה פרסומת. שור, מישהו זוכר? ווי שור. איך? ווי שור. לחברת ביטוח. ווי שור, כן, משהו כזה. זאת אומרת, שזה כבר זחל, אמנם בתחום הפרסומת, לעברית שלנו. לא כל שכן אצל יהודי שחי באמריקה יותר מ-30 שנה. אוקיי, אז שור, מה עוד שלמה? הוא אומר? ביניך לנצמן. בוודאי אני, לנצמן זה איש המקום, לא? לא, לנצמן זה יוצא עיר, כמו של מישהו שאתה מדבר אליו. זה בדרך כלל לנצמן, זה מי שבא ממזרח אירופה, הוא פוגש יהודי מאותה עיר, נגיד בניו יורק. אז היהודי מאמריקה, שהיגר לפני מלחמת העולם הראשונה, אומר לצייטלין, שהוא הקהל שלו, בטח אני לנצמן, בטח אני מוורשה. מיסטר זייטלין. מיסטר זייטלין. בתוך השורה הזאת, יש לנו שור, יש לנו מיסטר זייטלין, יש לנו פה לפחות 50% באנגלית. שורה הבאה. אז ich bin
אז ich bin weg von Warsche, מיינדשיו. מי שמדבר אנגלית יודע שהביטול מיינדשיו. אני מחוץ, אז ich bin weg von Warsche, אני מחוץ, יצאתי מוורשה, מיינדשיו, אני מזכיר לך. נכון. מיינדשיו זה באנגלית. האמריקאית, כן. כן. אבל זוהי השפה של בעל המונולוג. הוא לא יודע לדבר ביידיש כמו אהרון צייטלין. הוא מדבר ביידיש כמו אמריקאי, יהודי אמריקאי שנמצא שם עשרות בשנים. כן. Haben alle Weiber noch getrogen Scheitlen? לא, הוא לא שואל, הוא קובע. Haben alle Weiber noch getrogen Scheitlen? תרגום. כל האנשים עדיין לבשו מה זה מאוד וייבר? נוחיות. וייבר זה לא רק נשים. מה זה וייבר? נשים נשואות. כל הנשים הנשואות, הם גטרוגן שייטלן. לבשו פאות נוכריות. נכון, וכאן פחות או יותר הוא מתחיל לתת סימנים מתי הוא עזב את ורשה, אבל זה סימן לא מספיק, כן? יש להניח ש-1946 נשים יהודיות דתיות אולי לא היו להם פאות נוכריות, לא יודע, אבל השורה הבאה נותנת עוד סימנים, כן. Und alle Jiden haben getrogen Bärd. תרגום. וכל היהודים לבשו במרכאות זקנים. כן, עטרו, היו מאותרי זקנים, כשהוא עזב את ורשה. אין ספק שבשתי מלחמות העולם, חלק מהיהודים לא היה להם זקנים. עוד סימן, הוא נותן כל מיני סימנים כדי לקבוע מתי הוא עזב את ורשה. מה השורה הבאה? Auf der Gas ist gelaufen ein Tramway mit Pferd. בכביש. ברחוב נעה כרכרה עם סוס. לא, טרמווי זה לא כרכרה. מה זה טרמווי? חשמלית. חשמלית, אבל אנחנו קוראים לזה חשמלית, אבל אז כשהוא עזב את ורשה לא הייתה חשמלית. היה קרון כמו של חשמלית, אבל מי הסיע את הקרון הזה? סוס. סוסים. עכשיו אני שואל את אנה, מתי בוורשה הייתה חשמלית שמשכו אותה סוסים? זה סוסי זה היה לפני, it was during the first the war and after the first the war until the 1918 I think. Afterwards electricity started to be... יפה. זאת אומרת, מה שאנה אומרת לנו, שהשורה הזאת נותנת סימן היסטורי מובהק, שמדובר כאן, כן, אומנם בתחבורה ציבורית, כמו חשמליות שאנחנו מכירים היום, אבל עד סוף מלחמת העולם הראשונה, זה לא היה מונע בחשמל, אלא זה נסחב על ידי סוסים. וצייטלין ממשיך בדברי בעל המונולוג לתת עוד סימנים מתי הוא עזב את ורשה. שורה הבאה, שלמה. Bei Hexelmannen hat Amittag gekostet a Riebel. אמיתוג. אצל הקסלמנן, שזה כנראה שם של מצדה. נכון. שם אמיתי של מצדה. גקוסט, עלתה ארוחת צהריים ריבל אחד. רובל אחד. מי שיחפש בהיסטוריה של ורשה, אני לא יודע אם אנה שמע פעם על הקסלמן, על מסעדה כזאת, ימצא שזו הייתה מסעדה לפני מלחמת העולם
סוף מלחמת העולם הראשונה. עוד סימן. אתם רואים שצייטלין נותן בפי בעל המונולוג, שורות עם סימנים, מתי הוא עזב את ורשה. שורה הבאה, שלמה, עוד סימן. Stocherim seien gesessen in Kanarkes Kaviarnie. תקרא עוד פעם את השורה. Stocherim seien gesessen in Kanarkes Kaviarnie. כן, אנא, סוחרים. קוויארניה זה קופי שופ, אבל זה קנרקס, זה ציפור, נכון? לא, קנריק זה שם בעל הבית קפה. קנריק, זה חיה שם היה שם לפני מלחמת העולם, סוף מלחמת העולם הראשונה, אבל זה קנרקס, היה בית קפה שנקרא קוויארניה, ובעל הקוויארניה היה קנריק, זה היה שמו. אבל זה קנרקס, זה קוויארניה, לא, שני אנשים שמדברים אי אפשר להבין. מה אנה אומרת? אני אומר ששם דקוויארניה, שם דקוויארניה קנרס, בשבילי זה כמו זה חיה, קנרק, זה חיה, the name of the small birds who was in the house and he made pee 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 pee, this yellow. לא הבנתי. בלה, את יכולה להסביר את ציפור, the yellow ציפור, there was the... כן, אבל כאן לא מדובר בציפור, מדובר בשם משפחה של בעל בית הקפה, ששמו היה קנרק. אבל זה חיה, the name, the משפחה, זה חיה from the קנרק. לא משנה, פה מדברים על שם בעל בית הקפה. עוד שורה, כי עדיין בעל המונולוג היהודי הזה, האמריקאי, נזכר איך נראה ורשה כשהוא עזב אותה. השורה הבאה, שלמה. חסידים haben gegwaldet in Gerer Stiebel. חסידים עשו משהו שאני לא יודע מה זה. מי יכול לעזור לשלמה מה זה גוואלדבן ביידיש? התגוללו? לא. או צעקו גוואלד? התפללו. לא. גוואלד, נכון, זו המילה שכולנו יודעים. גוואלדבן, הכוונה לדבר בקול גבוה, בצעקות, ברעש, כפי שחסידים נוהגים בזמן התפילה. גוואלדבן, זאת אומרת, בבית הכנסת, בשטיבל של החסידים. שלמה, רגע, גוואלדבן, הייתי מתרגם את זה, הקימו רעש, כן. אז חסידים הקימו רעש, הלאה? עם גרר שטיבל, בשטיבל, בבית הכנסת של הרבי מגור. של חסידי גור. כן. כן. עוד שורה, אולי גם היא נותנת לנו את הזמן, כן? מיינשו, אז פרגס אמול דספליינה שויש. טוב, אתה תקרא את זה עוד פעם, יותר נכון. מיינשו, זאת אומרת, תבין. לא, קודם תקרא נכון את כל השורה. מיינשו, אז יש לך חף, רגע שלמה, יש לך חף עם גרש ואתה לא יודע מה לעשות עם זה. מיינשו, אז חפרגס, אז איך פרגס הכוונה. איך פרגס, זאת אומרת, שכחתי. המולדס פליינה... לא, הוא לא אומר שכחתי, הוא לא כתב איכוב פרגסן. הוא אומר, מיינשו אז פרגס, אתה חושב שאני שוכח, כן, הלאה? המולדס פליינה
לא כתוב דס. לא כתוב דס. דוס כן? פלינה ג'ויש. דוס מה? מה יש אחרי המילה דוס? דוס. לא, המילה. קודם תקרא נכון, אחרת לא תוכל לתרגם. מה יש אחרי המילה דוס? פלינה. פלינה ג'ויש. פלינה ג'ויש. היהודי הפשוט. אז כבר גז דוס, המול דוס פלינה ג'ויש, תרגום. האם אתה חושב שאני שוכח לעתים את היהודי הפשוט? לא. ג'ויש זה יידיש. רק שהיהודי האמריקאי כבר לא יודע שאצלו יידיש זה יידיש, אלא האמריקאים קוראים לזה ג'ויש, שפת יידיש. פה יש לנו אחד הסימנים של ההתבוללות, או לשהית אמריקניות שלו. כן? ליידיש הוא קורא ג'ויש. אז הוא אומר ככה, הוא פונה לסופר, לאהרון צייטלין, ואומר, מה אתה חושב שאני לפעמים שוכח את הג'ויש, את היידיש הפליינית, הפשוטה, בשבילו, בשביל בעל המונולוג, היידיש שהוא עוד זוכר מוורשה, זה לא שפת תרבות, זה שפה של דיבור יומיומי, ולכן הוא מתייחס ליידיש שהוא קורא לה ג'ויש, היידיש הפשוטה. לא, אני לא שוכח את היידיש הפשוטה שבצעירותי דיברו בוורשה כשאני הייתי שם. עוד שורה? כן יחנוך ביס הצינדר. אני יכול... לא, כן זה לדעת פה. אני יודע עדיין ביס הצינדר, עד היום. היהודי האמריקאי הזה אומר, אני את הג'ויש הפשוטה הזאת יודע מוורשה, יודע עד היום. הצינדר זה עד היום? הצינד זה עכשיו, עד עכשיו. עד עכשיו שאני מדבר איתך, מיסטר זייטלין, כן. דר לנגן, שמתה ורשבר לושן. לא סמתה. סמסה, כתוב אמת. כן יכנור דר לנגן עד דוס סמסה ורשבר לושן. אני מסוגל להגיש כמו שמלצר מגיש מנה במסעדה, כמו ששחקן מגיש בתיאטרון, בשבילו היידיש שלו שהוא ידע מוורשה, זהו a piece of theater, זה דבר כפו, דבר מת, שמגישים אותו כמו בתיאטרון, בהצגה, זה לא חלק מחיי היומיום שלו. הוא לא מדבר יותר יידיש באמריקה, הוא מדבר אמריקאית, אבל כשהוא פוגש את צייטלין, הוא אומר לו, לא, אני לא שכחתי את הג'ויש, the plain and Jewish, אני יכול להגיש את זה, כן? כמו שחקן, כמו מלצר עד היום, כן. הלוואי על היידיש קינדר, הלוואי לגבי כל הילדים היהודים. מה זאת אומרת, שלמה, לפי מה שאתה מבין מהשורה הזאת? זאת אומרת, אני מדבר יידיש נפלאה, שהלוואי שכל הילדים... אני עוד מדבר, עדיין מסוגל, כן, לדבר, כן, הלאה, זהו, זה נגמר עכשיו קטע חדש. לא גמרנו את הפירוש. למה הוא אומר אפילו ליידיש קינדר? כי הוא חושב שהוא מדבר נכון. מי יכול להוסיף למה ששלמה אומר? זה נכון מה שאתה אומר, אבל פה אהרון צייטלין מכניס את דעתו שלו בדברים של בעל המונולוג. האם מישהו חש שכאן אהרון צייטלין מתערב, וכסופר שיוצר את היצירה, נותן מעין רמז
בדברי בעל המונולוג, מה בעל המונולוג חושב על יידיש באמריקה. דניאל, מה אתה אומר? זה לא יידיש מקורי, אמיתי, משהו כזה. תגיד משפט שלם, לא הבנתי. מרגיש שהיידיש שמדברים באמריקה הוא לא היידיש אמיתי, המקורי, או משהו כזה. לא, למה הוא אומר הלוואי יפה ליידיש קינדר? זה מה שאני שואל. לא יודע. מה ששלמה קרא זה אתה. אני מסוגל להגיש את הג'ויש הפליין הזאת, אני עוד זוכר, הלוואי שזה יהיה ככה, אפה ליידיש קינדר. קינדר זה לא במובן של ילדים, אני רוצה להוסיף. יידיש קינדר זה אנשים יהודים. גם, זה יכול להיות גם ילדים וגם אנשים יהודיים. מי יכול להוסיף מה עושה פה האיחול הזה, הלוואי יפה ליידיש קינדר? ובלה צודקת, זה יכול להיות גם ילדים, לדעתי, אבל גם כל היהודים. תעבור ההיסטוריה עם השפה. דניאל, מה אתה אומר? לא יודע, חשבתי שהוא... כן? מה שאמרתי קודם, אני יודע, אבל זה לא, כנראה זה לא זה. כן. מי מדבר שם? אולי אפשר להשתיק את זה, זה מפריע. בלה, רצית לסיים את מה שרמזת? לא, הוא היה רוצה שכולם ידברו בשפה שהייתה בוורשה, אמס וורשאבר לושן. שהוא חושב שזה אמס וורשאבר לושן. כן, כן. אבל אני רואה כאן את הלוואי יפה ליידיש קינדר, יותר משאהרון צייטלין מביע את דברי היהודי אמריקאי, זה התערבות של אהרון צייטלין שרומז שהיידיש הזאת של אותו יהודי אמריקאי, כן, פרובלמטית לגבי העתיד של היהודים באמריקה. אוקיי. את יכולה עוד משפט, בלה? כן, אני אקרא עוד קצת. כן. ונעיר, הריך, schreibt auf die papers. תרגום. ואתה, אני שומע, הוא מדבר אל צייטלין, נכון. schreibt auf papers, אתה כותב בעיתונים. אנחנו יודעים בשפתו של היהודי האמריקאי, שחסרים לו מילים ביידיש. הוא לא אומר צייטונגן. הוא כיהודי באמריקה, בשבילו זה פייפר. שורה הבאה. Jewish ist schlecht ob bei uns, Mister. תראו. יידיש... שהוא קורא לה ג'ויש. כן. אצלו כבר המילה יידיש לא קשורה לשפה שהוא מתכונן, שהוא מתיימר לדבר. כי האמריקאים ליידיש קוראים ג'ויש. הם כבר מרחיקים את היחס שלהם ליידיש, זה כבר לא שפה שלהם. הם מרחוק מסתכלים ואומר ג'ויש. כן, תראו. ג'ויש ist schlecht ob bei uns, מיסטר. אני לא יודעת מה זה השלכט אופ הזה. מה זה? שלכט אופ. האופ הזה הוא קיצור של פועל שלם, כן? אולי פועל כמו אופנמן, כן? יידיש מתקבל, אופנמן, מתקבל על ידי הקהל, שלכט. אוקיי. הקהל רוצה... אפשר להגיד כאילו אופשלכטן? אפשר לעשות מין פועל כזה אופשלכטן? לא, אופנמן. הפועל הוא אופנמן. זאת אומרת, לא מתקבל, כן? אבל הוא לא אומר את כל הפועל, יכול להיות אופנמן, או אופקויפן, כן? הוא רק מסתפק בפרפיקס. כן. במובן של להתקבל.
Ihr mögt haben einen Kopf von einem Minister. תראו. יכול להיות לך ראש כמו לשר, כאילו ראש חכם, ראש אינטליגנטי. נכון, ולכתוב ביידיש, כן. ושאפילו יהיה לך ראש של שר, כן? הקוף פון המיניסטר זה, איך אתה אמרת, אידיום כזה, זה כזה נכון. ראש חכם. כן, תרגמת את זה נכון, כן. שלמה, אתה מעביר לנו? משום מה זה לא רוצה לעבור לי, זה הבעיה. למה זה לא רוצה לעבור? שאלה טובה. תלך למקור, אולי כן, לא, זה לא נגלל. אולי בלה יכולה לנסות מהצד שלה? אני יכולה לנסות, רגע. או שכל אחד יסתכל במחשב שלו, מה ששלחתי לכם. רגע, צייטלינג. אוקיי. אז כולם רואים את זה אצלהם? אנה, דניאל? אני לא רואה. לא, אני לא. משלמה יש, רק אני רואה. יש לכם במחשב שלכם מה ששלחנו לכם? כן. אני אנסה להשתלט על השארינג, שלמה, שלך. אוקיי. רואים? לא. עדיין לא? כן, עכשיו אני רואה. כן. אני עכשיו רואה. אבל זה קצת... זה קטן קצת, כן. זה קטן קצת, נכון. ננסה קצת להגדיל את זה. יש פה עוד פלוס, ופלוס, פלוס, פלוס. לא, הפלוס הזה זה לא יעשה לנו יותר גדול. אוקיי. כן, זה אפשר. כן, אבל... הנה. סטויגנישט und that's all. תראו. זה לא מתאים, וזהו לא, זה. לא, סטויגנישט זה לא מתאים. סטויגנישט זה לא משמש, זה לא יעיל, זה לא עוזר. אוקיי. And that's all, כמו שהאמריקאים אומרים. כן. דיברה is do gar nicht wert. דיברה זה סחורה. כן, הסחורה לא שווה כאן שום דבר. וכמובן שהיהודי אמריקאי מדבר בלשון מסחרית, כן? היחס שלו ליידיש ולספרות יידיש הוא על פי מה שזה שווה מבחינת כסף. המנטליות שלו היא כבר לא מנטליות של יהודי מזרח אירופי, אף על פי שהוא בא מוורשה. כן. עיר עליין זית, all right. זית. עיר עליין זית, all right. כן, זית זה זיימן. להיות, אתה בעצמך all right. אתה בעצמך הנחה all right, בסדר. בוט, איירליין טויג. איירליין. בוט איירליין טויג אינדרר, לא? מה זה ליין? כאילו השורה? ליין בארצות הברית. השורה. זה קו להרוויח כסף. בוט איירליין טויג אינדרר, כאילו הקו שלך? הקו שלך להתפרנס, לעשות עשיר. לא שווה שום דבר. לא שווה שום דבר. כן. Wie viel ihr sollt sich nicht menscheln, כמה שלא תהיה אנושי, menscheln, כאילו לעשות... כמה שלא תנסה להופיע כאדם בעל מעמד, כן. עם הכתיבה שלך ביידיש, כן? Wie viel ihr sollt nicht allreitlen, כמה שלא תנסה להיות בסדר, כן. ותס helfen wie הטויטן בנקס. זה יעזור כמו כוסות רוח למת. נכון. Switcht zu ein Underline
Mr. Zeitlin. Switched to an underline, Mr. Zeitlin. זה סוויץ', כאילו תעבור למשהו אחר, מיסטר זייטלין. נכון. כן, הוא נותן לצייטלין עצות. הוא נותן לו עצות. פה באמריקה אתה לא תוכל להתפרנס מיידיש, וכדאי לך לעזוב את זה מהר, לפני שאתה תהיה עני מרות. כן. ציich gedenk dem Etz mitn'anek? מתנענק. מתנענק? מה זה עץ ומה זה אנק? מי יודע יידיש ורשאית? אנק. כן? בפרונום, בגוף ראשון, שני, שלישי, רביעי, בוורשה, היהודים לא אמרו עיר, או מיר, אלא עץ ואנק. זו יידיש שאני לא מכיר, אבל זה פרונום ביידיש ורשאית. נדמה לי גוף רבים, ראשון, כן, וגוף שני. אני חושבת שגוף ראשון זה יח, ועץ... לא, גוף ראשון רבים אמרתי. אנחנו. תסתכלו, יש במילון של, אני מקווה של ויינברג, מה זה עץ ואנק, תראו בדיוק לאיזה גוף הכוונה בפרונומים. יש למישהו מילון? כן. עץ. כאן אהרון צייטלין בכוונה נותן לבעל המונולוג להזכיר מילים שהם רק בדיאלקט הוורשאי. כן, זה עיר בעצם. כן. עץ זה עיר. כאילו... עיר זאת אומרת אתם, מה שאנחנו אומרים בעברית אתם. ואנק? ואנק, נוחמנית. כן. זה אייך. כאילו, אתם... כן, לכם. מכובד. לכם. לכם? לכם. לכם. אז אהרון צייטלין, בגאוניותו כסופר, נותן לבעל המונולוג להזכיר דברים ספציפיים של הדיאלקט הפולני בוורשה. כדי שאותו יהודי אמריקאי שבא מוורשה יראה לסופר שהוא יודע יידיש שורשית מוורשה. כן. Ziich gedenk dem Etz mit dem Eng, ein Kleinigkeit, bot ich mit mein Misses. ein Kleinigkeit, כאילו קטנה. לאו מילתא זוטרתאי. זה לא דבר קטן, בטח שאני זוכר, מה זאת אומרת? איזה מין שאלה אתה שואל? אני יהודי שורשי מוורשה. הוא רק לא יודע שהוא כבר מדבר יידיש אחרת. בוט איך מיט מיין מיסס. בוט איך מיט מיין מיסס. בת, כן. אבל הוא אומר בוט, זוהי האנגלית בפי יהודים בארצות הברית. כן. הם לא אומרים בת, הם אומרים בוט. כן. אבל אני ואשתי, כן, מיסס. מיריוזן הג'ויש ההינדיקן. כן. You know, הפליינם. כן. מיריוזן. אנחנו משתמשים בג'ויש, ביידיש, ההינדיקן. ווסס ההינדיקן? הינדיקן המקומי. אוקיי. ביידיש מקומית, you know, אתה יודע, הפליינם, פשוטה. כן. And besides, רטמן English, you know. וחוץ מזה, נכון. לצד זה מדברים אנגלית, אתה יודע. כן. Because of the business and because of the kinder. בגלל העסקים ובגלל הילדים. רגע, אני שומע, אם כי אני לא רואה, אנה מתענגת מצייטלין, זה נכון?
כן, כן, זה משהו, something nice, very... משהו לגמרי. כן, אפשר להבין בקלות, אפשר להבין בקלות, אבל גם אפשר לא רק להבין בקלות, אלא להרגיש את הטרגדיה של ההתבוללות. כן, כן, נכון. אבל משהו ספציפי. כן. שור, גרינרהייט, הוטמן אנדרשגרט. שור, ברור, גרינרהייט, כשהיינו ירוקים, כשרק הגענו. נכון. הוטמן אנדרשגרט, דיברנו אחרת. נכון. דיברנו אחרת יידיש, כן? את הג'ויש הזה, כן. בוט הצינדר, אבל עכשיו, רדן מיר, הפליינים יידיש, מטפליינים אינגליש. אל פליין. פה, תשמעו, אהרון צייטלין הצחיק אותי, אף על פי שקראתי את זה עשרות פעמים. הוא נותן פה שפילקה, מכניס סיכה ליהודי אמריקאי. אבל עכשיו אנחנו מדברים הפליינים יידיש בסדר. אנחנו אומר היהודי אמריקאי, אנחנו מדברים יידיש פשוטה, אבל הוא מוסיף הפליינים אינגליש. גם האנגלית היא פשוטה. אנחנו לא עלינו ברמה אינטלקטואלית. נשארנו חצי המרצים גם ביידיש וגם באנגלית. לדעתי זוהי הקיצה של אהרון צייטלין. מה? יש לזה שם, יינגליש. נכון, נכון. יינגליש, לא אנגליש, אלא יינגליש. יינגליש. מלשון יינגל, כמו שילדים מדברים, ולא כמו ש... פרופסור, הזמן עבר. לא מאמין. רגע. כן, כן. לא יאמן. איך אומרת בלה, כשנהנים הזמן עובר מהר. טוב, אז בלה, הספקנו בכל זאת להתחיל, אבל אני מבטיח לכולכם שזה ממשיך ונעשה עוד יותר חמור, גם בקשר לשואה, ולדעתי המונולוג הזה יישאר בתרבות העם היהודי לדורות. כן. פה אנחנו מסיימים היום, אנחנו ממשיכים עם המונולוג ביום חמישי. אני אומר, בלה, מותר לי להגיד את זה בקול, ודאי יש לך אילוץ חברתי, אבל אני חושב שחבל לי שאת הולכת לטקסים על השואה, אבל תקראי את זה לבד אחר כך. לא, אני אספר לכם אחרי זה למה אני הולכת לטקס הזה, אני בדרך כלל לא הולכת, אבל יש סיבה. יש לי סיבה למה אני הולכת לטקס הזה. הנחתי שיש לך, ותספרי לנו ביום שני בשבוע הבא. תודה רבה לך. תודה רבה, פרופסור. האם יש להתראות של השיעורים האחרונים? מה אתה אומר, דניאל? כן? אני רואה שלא קיבלנו, אני יודע, הקלטות של השיעורים האחרונים, 3 או 4. אני אשלח לאפרים... כן, תשלחי לאפרים כי הוא לא העלה. אני בדקתי יום יום, ויש כבר 3 פגישות שהוא לא העלה, וזה חבל. כן.